מדע אינו נחלתם רק של יחידי סגולה, אלא נגיש לכלל הציבור המעוניין. יש חשיבות לידע המגיע מהשטח. לעתים הוא יכול לשנות את הפרשנות שלנו כחוקרים המסתכלים על הנתונים במעבדה. מדע אזרחי משלב אזרחים מתנדבים בביצוע מחקר מדעי בנושאים ובתחומים מגוונים מעולם המדע. בין היתר במטרה לתת במה לדעות של אחרים, ליצור שותפות עם הציבור, תוך דגש על היכרות מעמיקה יותר עם הפרקטיקה המדעית מחד, ועם הציבור, שיקוליו והשלכות המחקר עליו מאידך. בצורה זו תורם המדע האזרחי הן למדע ולמדענים, והן לציבור והחברה. מחקרים מדעיים המשתפים את הציבור נבדלים זה מזה ברמת המעורבות של הציבור בשלבי המחקר השונים, וברמת השליטה שיש למשתתפים על מהלך המחקר. נהוג למיין את דרגות שיתוף הציבור בשלבים השונים של תהליך המחקר לשלוש רמות. מחקר מסייע, מחקר המתוכנן על ידי מדענים ומערב את הציבור בעיקר בשלב איסוף הנתונים. מחקר שיתופי, מחקר המתוכנן לרוב על ידי מדענים, אך מערב את הציבור גם בשלב איסוף הנתונים וגם בשלבי ניתוח הנתונים והסקת המסקנות. המשתתפים במחקר זה עשויים אף לסייע במידת מה בשלב התכנון. ואחרון, מחקר שיתופי, מחקר המתוכנן בשיתוף פעולה בין המדענים והציבור, ובו הציבור, או לפחות חלק מהציבור המשתתף, מעורב בכל או ברוב שלבי המחקר. מעל 90% ממחקרי המדע האזרחי הפעילים כיום הם מחקרים מסייעים. במחקרים אלה מנסחים החוקרים שאלות מדעיות, שכדי לענות עליהן נדרשות כמויות נרחבות של מידע על פני שטח גדול ולאורך זמן. מתנדבים מהציבור מסייעים באיסוף נתונים מהשטח על פי הנחיות ופרוטוקולים שנקבעו על ידי המדענים מתכנני המחקר, ומשדרים נתונים בחזרה לחוקרים באמצעות אתרי אינטרנט או יישומים ייעודיים. החוקרים מקבלים את המידע, מבצעים ניתוח של הנתונים, ועל פי רוב מפרסמים את ממצאיהם בחזרה למתנדבים בצורה ברורה ונגישה לציבור שאינו מומחה. מחקרים מדעיים בשיתוף הציבור נערכים בתחומי דעת רבים, בהם אסטרונומיה, ביולוגיה, בריאות, אקולוגיה, פיזיקה ומדעי הסביבה. דוגמה אחת לכך היא פרויקט בינלאומי הנקרא גלקסי זו, שמטרתו זיהוי ומיפוי גלקסיות מבין מאות אלפי תמונות חלל שצולמו. אנחנו מדברים על כמויות אדירות של נתונים שיקחו שנים רבות לסווג ולמפות. אז למה לא להשתמש בתוכנת זיהוי ממוחשבת? כי כדי לדעת לזהות גלקסיות היא צריכה קודם ללמוד איך נראית גלקסיה. כחלק מתהליך הלימוד של תוכנת ה-AI פנו החוקרים לציבור וביקשו את עזרתו. המיזם הושק לראשונה ביוני 2007. כעבור יממה אחת התקבלו 70,000 סיווגים. בתוך שנה התקבלו יותר מ-50 מיליון סיווגים בהשתתפות של יותר מ-150,000 איש ואישה. אנחנו מדברים על ממוצע של 38 סיווגים לכל גלקסיה, מה שמביא אותנו לרמת דיוק ואמינות גבוהות מאוד, והיד עדיין נטויה. בצורה כזו מצליחים החוקרים לעבד, לנתח ובעצם להשתלט על הכמויות האדירות של המידע הנאסף אצלם מצילומי החלל, והציבור המשתתף זוכה לפרוץ מעבר לעניין אישי ולתרום לזיהוי גלקסיות חדשות. דוגמה נוספת ומקומית היא פרויקט המעבדה האזרחית. המעבדה האזרחית מחברת בין הפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון, המדעטק ובין הקהילה. בהתבסס על עקרונות המדע האזרחי. אחד מהפרויקטים שהיא מובילה נקרא שינה שליש מהחיים, שהוא פרויקט מדע אזרחי בית ספרי. בשלב הראשון של פרויקט זה, התלמידים נפגשים עם חוקר שינה, נחשפים לנושא השינה, ומזהים את הכרונוטייפ שלהם ומגלים למה זה חשוב. בשלב השני הם מנהלים יומן שינה, מתנסים ואוספים מידע במשך שבועיים. בשלב השלישי הם מנתחים את הנתונים שאספו, מעלים שאלות מחקר ועושים תהליך של חקר. בשלב האחרון הם מציגים את התוצרים שלהם, אורזים את התהליך ומציגים אותו כפוסטר, הרצאה או תוצר אחר. נשמע לכם מעניין? סקרנתי אתכם או עשיתי לכם חשק להצטרף לפרויקט מדע אזרחי? הנה כמה אופציות שאולי יעניינו אתכם. החל מספירת ציפורים בחצר ביתכם או בגינה השכונתית, וכלה במשחק לקיפול חלבונים שכבר הצליח להמציא תרופה חדשה.
מוזמנים להיכנס לאתר זוניברס כדי למצוא את פרויקט המדע האזרחי שיקרוץ לכם.